טוב, אמא, את צריכה להרגיש בנוח פשוט, ולספר לי על הפעם ראשונה שפגשתי את אבא. לא זוכר. נו, אמא, תנסי, זכר. Juro por Deus, eu não lembro, Maia. היה משהו... תנסי. היה משהו בשיכוני האלף. מה זה שיכוני האלף? בירושלים, כשנמדנו, שיכוני הכלב, שגרנו בירושלים. מה זה שיכוני הכלב? זה מקום שהכי גרוע של הדורמס של הסטודנטים בירושלים. והכרתי אותו, או שמה, או ברזניק, או ברמת אשכול, אני פשוט לא זוכרת. הכרתי אותו, היה לי חברה שהתחתנה עם טורקי, דלילה, ולה הייתה חברה, והיא יצאה עם אבא. ואז אמרתי, כמה שהוא נחמד וזה, ואז הם אמרו, כדאי לך, יש לו אוטו, ויש לו טלוויזיה, כדאי לך ללכת לראות טלוויזיה היסטורית. ולך לא היה טלוויזיה? לא, מה פתאום? לא היה לי כלום. ואז הייתה איזו סדרה בטלוויזיה שאהבנו לראות. והבחורה הזאת הייתה הולכת אצלו פעם בשבוע לראות את הסדרה. ואז לא ידעתי איך, אני חושבת שאני גם ביקשתי לראות את הסדרה. ואז הוא הזמין אותי לראות את הסדרה, היה משהו כזה. איזה סדרה זו הייתה? לא זוכרת. אם זה היה דיינסטי, לא יודעת מה היה. היה לו אוטו אדום קטן כזה והיה לו טלוויזיה. והוא היה מה זה חמוד, את לא מאמינה כמה הוא היה חמוד. חבל שלא הכרת אותו אז. סיפה עוד כל מיני. שמה? יאללה, אותה צילמתי איזה 10 דקות, רבע שעה לפחות. אתה מה, נתת לי 3 דקות. זה המון, אבל מה היא הוסיפה? מה היא הוסיפה? מעניין אותך מה היא הוסיפה? כן, זאת אומרת שהוסיפה שכאילו משהו לא רלוונטי. לא, היא הוסיפה דברים ש... אני אומרת שכאילו המטלה הייתה לספר על הפעם הראשונה בה נפגשתם. אז אמא גלשה, אתה יודע, היא גולשת. רגע, זה הזיכרון של אותו דבר? האמת שכן, היא גם סיפרה שהייתה איזו תוכנית טלוויזיה. שאמרו לה שיש דירה. שיש איזה מיכאל אחד עם אוטו ודירה וטלוויזיה, והייתה טלוויזיה. והיא לא ירדה עליי, היא לא רצתה לראות טלוויזיה. היא בכלל לא רוצה לראות טלוויזיה? לא, זה סתם היה לה כאילו היא רוצה לראות טלוויזיה. אז מה היא רצתה לעשות? היא רצתה לתפוס גבר הכי מבוקש ב-216. חשבתי שנהיה ביחד. היה לה זה, היא רצתה לנסוע לאיטליה לאיזה חבר שעבר שלה, ואני הייתי עם כל מיני חברות, בעניינים, עד שהיא עשתה לי טריקים. איזה טריק? היא המברשת שלה, היא לא הלכה. לא יודעת, היה לי נחמד איתו, היה לי מצחיק, כזה התאהבתי איתו. חשבת על העתיד, חשבת שאת יכולה ככה, שמתחתנים עם מישהו, אז בטוח רואים בו משהו שלא רואים באחרים. כן, עכשיו שלי אבא טוב, והוא היה טוב אליי, והוא לקח אותי, והוא נסע והייתי איתו. הוא היה כמה שנים טוב אליי. אחר כך כשהגעתי כבר לאמריקה, לא, זה היה לפני הנישואים. לא, לאט לאט התחלתי לראות שהוא כזה, הוא לא מדבר. בניו יורק היה לכם טוב? היה, אבל כבר התעצבן, שבאו חברות שלי, לא יודעת, היה לי מין איזה בדידות איתו. אולי זה משהו שלי גם, שיש לי משהו קשה, שאני צריכה הרבה תשומת לב, והרבה אהבה. משהו חוסר של החיים שלי, שהייתי בת יחידה ושההורים שלי נפרדו. זה בעצם מה שהיה כל כך קשה השנה הזאת, שקשה לי לחוות את זה פעם שנייה. זה לא מתאים. מה לא מתאים? זה לא מתאים. אני רק רוצה שתספר לי על התקופה שהכרת אותה.
אבל מה שאתה רוצה לספר, תספר. מה שאתה לא רוצה לספר, אל תספר. אני לא רוצה לספר אותו. כי אני אומר שזה לא זמן מתאים. מה זה זמן מתאים? כל זמן הוא זמן מתאים. לא, מה? כי אחרי 25 שנה, 27 שנה, נפרדים, זה כאילו לא הזמן נוסטלגיה. אולי זה דווקא בדיוק הזמן. ממש לא הזמן. יש לך קצת רציני עם זה. מה יש? למה יש לך כוס? אני לא רוצה לספר על כל השמוביות שלי. למה? אתה דווקא כאילו יכול לספר על זה, אבל איך שהשתנית וזה. טוב, הרעיון נגמר. אז אולי נפגשנו צעירים ועשינו דברים לא יודעת, יש לי מין הרגשה שהוא כזה מחפש משהו שהוא עוד לא מצא. או שהוא מצא, או שהוא כל הזמן אמר שאני בורגנית, והוא לא בורגנית. לא יודעת, זה נגמר, מי אפשר להגיד למה? כל מיני חברות שלי אמרו לי, תשארי איתו, תהיי דתייה, תהיי איזה... וואו, אני כל כך שמחה שאני לא רואה אותו בבוקר. שאני לא רואה תפילים האלו הצעקות ומצב רוח. כמה שזה קשה, קשה לי מאוד. אבל יותר קשה להיות איתו. ואם תתחתני שוב, אז יהיה מישהו מאוד שונה ממנו? אני מקווה. ההפך הגמור? כן.